הנה בוחבוט פתח פה מסעדה. ושאתם רואים שמן זית, עוגיות. המסעדה של ראובן בוחבוט הכי טובה בעולם. כמה אתה מוכר שמן זית יחד עם זעתר ועגבניה? תצלם, תצלם את העטיפה שאורבן סידר לי. המסעדה של אורבן בוחבון. תגיד לי רובן, עם כל האוכל הזה, הנה הוא הוציא עכשיו את החריף. מה זה הסחוג, נכון? וואי רובן, מה שחסר קצת מוזיקה ויאללה לעניינים. כל החבר'ה, כל אחד פותח את המטעמים, מתחילים במסעדה של בוחבוט, גומרים עם כל הצימוקים של איציק, והגרעינים של אלי מזור. אבי, איך הטעים? איך המקום? מדהים, מדהים, מדהים. לא רציתם לעשות את זה, הבנתי. כן, פחדנו לעשות בכלל את הטיול. סוג מאולתר זה. המסעדה של ראובן בוחבוט עוד מעט נסגרת. נגמר השמן, מוסיפים. וואי וואי, כמה אתה שם. תגידי, ככה את רוצה להרזות? עם כל השמן הזה? אמרתי, אני לא אוהב סנדוויץ' היום, ואין אני אוכל לך. אלי, בוא. אין האופניים, אין השרשראות. מה, אחרי 50 קילומטר, מה, איפה אנחנו חוזרים?